אוקיי, אז היום אנחנו נלמד להשתמש בתוכנה בשם סאונדטראק, בסדר? ככה זה נראה. כדי להצליח להתחבר, אנחנו צריכים כתובת מייל. אז קודם כל, כל אחד ישיג לעצמו כתובת מייל. איך נעשה את זה? לפתוח לשונית חדשה, ללכת לגוגל, לגוגל לכתוב קהילה לומדת, אוקיי? תסתכלו ככה רשמים, וללחוץ על האופציה הראשונה. אוקיי, זה האתר הזה עם התפוח, לוחצים פה על הכחול, כניסה דרך משרד החינוך, והוא מבקש קוד משתמש וסיסמה. לכל אחד מכם יש קוד משתמש וסיסמה, אני מאמין שמרביתכם יודעים אותו. מי שלא יודע, לפנות אליי בפרטי ואני אתן לכם את קוד המשתמש והסיסמה שלכם. אתם מכניסים אותם פה ופה, ולוחצים על כניסה. ברגע שאתם תתחברו, תופיע לכם כאן קובייה ירוקה, בתוכה תהיה כתובת המייל. בסדר? איך יודעים שזה כתובת מייל? כי רשום איזושהי מילה באנגלית, אוקיי? עם שטרודל. אז בעצם מה שתעשו, תסמנו הכל, ותעשו העתק, אוקיי? אני מסמן, מקש ימני, קופי או העתק, בסדר? ברגע שהעתקתי, אני הולך פה לאתר, אוקיי? אז זה מה שרושמים בגוגל, S-O-U-N-D-T-R-A-P, ובעצם אני לוחץ פה על Personal Use, שימוש אישי, אוקיי? יופי, נפתח החלון הזה, אני לוחץ כאן על המכתב sign up with email, זאת אומרת שאני רוצה להתחבר עם כתובת מייל, אני לוחץ, יופי, פה אתם מדביקים את המייל שהעתקתם, בסדר? הוא שואל מה האימייל, תדביקו פה את המייל שהעתקתם, עכשיו אני בעצם לא העתקתי שום מייל, אז אני אכתוב מייל משלי, ופה הוא שואל אתכם מה הסיסמה שאתם רוצים שתהיה לכם, צריכים להציל לעצמכם סיסמה, מכיוון שהסיסמה צריכה להיות גם עם אותיות וגם עם ספרות ובאורך לפחות של 8 תווים, מה שאני עושה, אני בעצם רושם את השם שלי באנגלית, ומוסיף 1, 2, 3, 4. אז שכל אחד יכתוב פה את השם שלו, 1, 2, 3, 4, זה אחלה סיסמה, היא פשוטה, קל לזכור אותה, וזה לא אתר לחשבון בנק, זה לא שהסיסמה הזאת כזאת חשובה, זה רק בשבילכם. טוב, עכשיו הוא שואל אותי מה המדינה, אני יורד למטה, יורד, יופי, בחרתי ישראל, ותאריך לידה, אני בוחר שנת, נגיד, 1995, אוקיי? אם אתם צעירים מדי כאן, אז הוא פשוט לא נותן להתחבר, כי הם רוצים שתלמידים בבית ספר ישלמו להם כסף. אנחנו לא רוצים לשלם כסף, אז בעצם כולם לסמן שאתם טיפה יותר גדולים, כדי שלא תהיה בעיה. חודש, נגיד דצמבר, ויום בחודש, לא לרשום עכשיו 70, או 30 או 46, למה? כי אין כזה יום בחודש, צריך לקחת משהו שהוא אמיתי, לתאריך לידה, אז אני רושם 27 לדצמבר 1995, לוחץ פה על הסגול, אוקיי? זה טוען, הנה, נפתח לי משתמש, אז כולם צריכים להגיע למצב הזה, לפתוח לעצמם משתמש, מי שיש לו איזושהי תקלה, בעיה, קושי, לדבר איתי בפרטי, זה הכל.